יש בעצם את האתגר של איך לומדים. זאת אומרת, האם צריך בעצם את התיווך האינדיבידואלי. אצלנו היה צריך בעצם את הבן אדם המבוגר שיבוא ובצורה מאוד רפטטיבית כל יום יבוא וילמד אותו את אותם דברים. עכשיו, כמובן שהמזל שלנו שעמית, עמית זה הבן שלי, נמצא בכיתה תקשורת זאת כיתה קטנה, יש שם צוות מדהים, וזה בדיוק מה שהם עוברים איתו. זאת אומרת, בגלל שהמערכת שם יותר מותאמת. אם נגיד עמית היה במסגרת שהיא רגילה במרכאות, אז רוב הסוגים שלא היה למערכת, לא היה בעצם את היכולת לתת לו את התיווך הרלוונטי ולתת לו את הכלים הרלוונטיים כדי שיוכל להתקדם וללמוד. אז מה זה אומר בעצם מסגרת יותר מותאמת? מה השוני בין המסגרת הזאת לכיתה רגילה?